שלום, אני שי מוויקימדיה ישראל, והיום אנחנו נדבר על סוג מיוחד ונדיר של קישורים בוויקיפדיה העברית, קישורים שנקראים קישורי עזר. אלה קישורים שמפנים אותנו הקוראים מערכי ויקיפדיה העברית לערכים רלוונטיים בוויקיפדיות לועזיות. אז בואו נצא לדרך ונלמד את הנושא באמצעות הערך שנקרא לו דאטו סי, שנבחר כרגיל באופן אקראי. אז בואו ניכנס לערך. ובואו נראה בתור התחלה דוגמה לקישור עזר. אז קישור עזר מופיע כאן, אותן אותיות א' נון, ואם אני אלחץ עליהן, אתם תראו שאני אגיע לערך בשפה האנגלית, שעוסק ביצירה שהתרגום של הכותרת שלה לעברית הוא שיר השמש. הנה, הגעתי לוויקיפדיה האנגלית, לערך הרלוונטי. אני חוזרת לפה. אולי שמתם לב שלפני אותיות א' נון מופיע גם קישור אדום, קישור שמפנה אותנו לדף שעדיין אינו קיים בוויקיפדיה העברית. כאשר ייכתב הערך שיר השמש, בעצם הקישור הזה יהפוך להיות אקטואלי, ויוכל כמו שאר הקישורים האקטואליים הפעילים שמופיעים לנו לאורך הערך. אז למדנו מה זה קישור עזר, אלה אותן אותיות א' נון או אותיות אחרות שמפנות לשפות שאינן אנגלית, וראינו שמקובל לפני קישור עזר לייצר קישור אדום לערך שעדיין לא קיים בשפה העברית. ועכשיו בואו נייצר קישור עזר כמקובל ונעשה את זה באמצעות הצירוף לומן פידי. אז אנחנו בעצם נעזר בכלי מאוד מיוחד ונחמד. הכלי הזה נקרא תבנית קישור שפה. למה הוא מיוחד? הוא מאפשר לנו בעצם בעת ובעונה אחת לבצע שלוש פעולות. אחת זה בעצם לייצר את אותו קישור לערך בשפה הלועזית, גם במקרה שלנו נפנה לוויקיפדיה האנגלית לגבי המושג הזה. הדבר השני הוא להפוך את המושג לקישור חסר, לקישור לערך חסר, קישור אדום. ואנחנו נהפוך את המילים לומן פידי לאדומות, כי עדיין לא נכתב ערך בנושא הזה בוויקיפדיה העברית. הדבר השלישי שתבנית קישור השפה תאפשר לנו לעשות הוא הנחמד מכל, זה בעצם ליצור מצב שבו אם וכאשר ייכתב הערך לומן פידי בוויקיפדיה העברית, יקרו שני דברים. אחד זה המילים לומן פידי יהפכו להיות כחולות ולא אדומות, כלומר יפנו לערך קיים, הקישור יהיה פעיל. הדבר השני הוא שאותיות א' נ' שתופענה אחרי הצירוף לומן פידי תיעלמנה, ובעצם לא תהיה יותר הפנייה לערך הרלוונטי בשפה האנגלית, מכיוון שההפנייה הזאת תהיה מיותרת, יהיה לנו כבר מידע זמין בעברית בנושא. אז בואו נראה איך עושים את כל זה, אולי זה נשמע הרבה, אולי זה נשמע עמוס, אבל תראו שזה ממש ממש מהיר ופשוט וגם כיפי. אז לפני כל פעולת עריכה אני מוודאת שאני בחשבון המשתמשת שלי, בדף הרצוי, ועכשיו אני נכנסת למצב עריכה. וניגש לפעולה הספציפית שלנו, יצירת קישור עזר. אולי תפתעו, אבל הדבר הראשון שאני עושה זה להכין עבורו מקום, וזה בעצם אומר למחוק את מה שקיים כרגע וליצור שני רווחים במקום הרצוי בין המילה הזו לסוגריים שאחריה. כאן באמצע אני רוצה שיופיע קישור העזר, אז ייצרתי שני רווחים והצבתי את סמן העכבר ביניהם. ועכשיו הקסם מתחיל, נלך לכפתור שפה, נבחר באפשרות תבנית, ועכשיו נזין פה את שם התבנית הרצויה, כאמור, קישור שפה. אחרי שהזנתי את שם התבנית, המערכת מציעה לי את האפשרות הרצויה ואני בוחרת בה. עכשיו אני מגיעה לטופס שבו אני צריכה למלא שדות, שלושה שדות פשוט מאוד. השדה הראשון הוא שם השפה, ואני מזינה פה במקרה שלי את המילה אנגלית. השדה השני הוא שם הערך באותה שפה, ואני יכולה להזין פה ידנית, אבל ההמלצה שלי כדי שלא יהיו טעויות, כי מאוד חשוב פה דיוק, פשוט לגשת לערך הרלוונטי, כמו שאני עושה עכשיו, ולהעתיק את הכותרת שלו. ועכשיו לחזור ללשונית בוויקיפדיה העברית, וכאן להדביק את כותרת הערך כפי שהועתקה. כך אני בטוחה שאין לי טעויות.
לאחר מכן אני מזינה את השדה השלישי והאחרון, וכאן אני בעצם כותבת את שם הערך כפי שאני רוצה שיתכתב בעתיד. ובעצם בכך סיימתי את העבודה. זה לא היה קשה, נכון? אני לוחצת על הכפתור הוספה, ומה שאני רואה בעצם זה את התוצר עם אפשרות לערוך אותו. אם אני לא מרוצה מהנתונים שהזנתי, אני יכולה ללחוץ פה על עריכה ולחזור מסך אחד אחורה ולשנות את הנתונים שהזנתי. במקרה שלי אני כן מרוצה מהנתונים, אני אסגור את החלונית הזאת. כדי להיפטר מהחלונית הזאת, אני פשוט מציבה את סמן העכבר מחוץ עליו ולוחצת עליו, ואז בעצם אני יכולה לראות וליהנות מהתוצר שלי, קישור אדום לערך שעדיין לא קיים, יחד עם קישור שפה, קישור עזר לוויקיפדיה האנגלית, שיפנה אותנו לערך הרלוונטי. בסיום עבודתי אני לא שוכחת ללחוץ על הכפתור פרסום השינויים, לכתוב תקציר עריכה ולפרסם סופית את השינוי, כך שהוא יהיה חלק מוויקיפדיה העברית ולא יראה רק על המסך שלי. כאמור, אם אני אעשה את זה ובעתיד ייכתב הערך לומן פידי, המערכת הזאת תשתנה כך שהקישור האדום יוכחל והקישור א' נ' ייעלם. אז בכך למדנו איך ליצור קישורי עזר. אני מקווה שהסרטון היה מועיל, ברור עבורכם. אז תודה ועריכה מהנה לכולן ולכולם. להתראות.